היי, אני לנה מיינרט, ואתם בערוץ פיסטוק שואו, מה קורה? ממש אהבתם את המלונות הכי עזויים בעולם? והיום יש לי עוד משהו מעניין בשבילכם, המסעדות הכי מוזרות בעולם. כי כולם אוהבים לאכול בעיקר במסעדה. כי קודם כל אתם לא הולכים למסעדה לבד, וגם רוב הסיכויים שתקבלו אוכל טעים. ואוכל טעים זה תמיד כיף. בקיצור, אני בטוחה שאני הולכת להפתיע אתכם היום. וכבר עכשיו, תכתבו בתגובות אם אתם רוצים פרק 2. מתחילים! אם מתישהו תהיו בארצות הברית, תהיה לכם הזדמנות לבקר ב-X Last Resort. זה רשת מסעדות, אבל מה שהכי מעניין שם זה השירות, כי שם עובדים רק אנשים חוצפנים בטירוף. המלצרים הסתלבטו עליכם. כן, תהיו מוכנים שהם יעשו מכם צחוק. וזה לא הכל, תשכחו על ארוחה נוחה, כי שם יהיו כיסאות הכי לא נוחים שרק יכולים להיות. וכן, שכחתי להגיד שלמלצרים מותר לקלל אתכם. ולא רק לקלל, גם לזרוק בכם חתיכות נייר וסוכר. וגם יחייבו אתכם לשים כובע לבן על הראש, ועל הכובע יהיה כתוב משהו מצחיק, אבל לא ממש נעים. בקיצור, המסעדה הזאת מתאימה רק לאנשים עם חוש הומור טוב. אף אחד לא רוצה להעליב אתכם, עושים את זה רק בצחוק. אבל אל תדאגו, אם נעלבתם, בכל זאת תוכלו לאכול משהו טעים. כי שם הם מכינים המבורגרים, סנדוויצ'ים, צ'יפס. בקיצור, מלא אוכל לא בריא, אבל ממש טעים. אתם רוצים להרגיש שאתם כאילו בסרט אימה? אז כדאי להזמין לכם שולחן בוומפייר קפה ביפן. האמת, לא נראה לי שיהיה לי מספיק אומץ ללכת לשם. למה? כי במסעדה הזאת יש המון דברים ממש מפחידים. מה דעתכם על הטלפים? יש שם גם שלד שידבר איתכם וגם דם זורם מהמנות, וגם אל תהיו מופתעים אם תמצאו עין או גולגולת במנה שלכם. כמובן זה יהיה אכיל, אבל זה לא עושה את זה פחות מפחיד. והמקום הזה לא סתם נקרא מסעדת הערפדים. כאן תוכלו לקנות דם בשקית, דם שתוכלו לשתות אותו כמובן. וגם רק תסתכלו על המנות האלו, לא הייתי רוצה לאכול את הכביש הזה בתור כינוח. או למשל סלט בארון מתים. מי מכם היה רוצה לבקר שם? תכתיבו בתגובות. באחד הסרטונים הקודמים שלי סיפרתי לכם על מלון עשוי מקרח. אבל מה עושים אם אתם לא רוצים להעביר שם את כל החופשה שלכם, אבל בכל זאת רוצים לבקר במקום דומה? יש לי פתרון בשבילכם. בפינלנד יש מסעדה שנקראת Snow Restaurant, מסעדת השלג. וכן, כמו שהבנתם, זה לא רק השם שלו, גם את המסעדה הזאת בנו רק מקרח. ולא רק את הקירות, גם שולחנות, פסלים וגם כוסות. כן, כוסות לשתייה. הייתם רוצים לשתות קולה בכוס מקרח? האמת, אני לא בטוחה שיש להם קולה, אבל מה שבטוח יש זה מאכלים מסורתיים. מרק מבשר צבי, כבש בבירה שחורה, כמובן תוכלו להזמין שם גם קינוח מי שרוצה, ואם אתם הולכים לשם, אל תשכחו להתלבש כמו שצריך. שימו סוודר, מעיל, כובע אם יש לכם, וגם כפפות, כי הטמפרטורה שם רק 5 מעלות. כמובן זה לא מינוס 40 ואפילו לא מינוס 10, אבל עדיין קר. אם אתם מעדיפים לאכול במקום פחות קר ורגוע יותר, יש לי רעיון טוב בשבילכם. אם חלמתם מתישהו לאכול בחדר שירותים? לא יודעת מי חולם על זה, אבל נגיד. בקיצור, אם חלמתם מתישהו לאכול בשירותים, החלום שלכם יכול להתגשם. כאן, במודרן טוילט רסטורנט, בטייוואן. רק תסתכלו על העיצוב הזה, תוכלו גם לאכול וגם לשבת על האסלה בו זמני. מעניין, זה רק המושבים או שאפשר להשתמש בזה? אבל תקשיבו, זה באמת הכיסא הכי נוח בעולם. כי מה יכול להיות יותר נוח מהאסלה? וגם האוכל, איזה יופי, וואי, זה כבר עשה לי תיאבון. תמיד חלמתי לאכול משהו כזה. אבל למה ציפיתם? מה עוד יכולים להביא לכם במסעדה שנקראת מודרן טוילט? כן, תקבלו גם קינוח בצורה יפה, וגם אפשר להזמין מרק, כמובן באסלה. לא יודעת מה איתכם, אבל לי זה בטוח היה עושה בחילה. כי אני לא רגילה לאכול אוכל שנראה ככה. זה לא נראה טעים, זה לא עושה לי תיאבון. אבל מצד השני, זאת בטח תהיה חוויה ממש מעניינת. איפה הייתם רוצים לאכול יותר? במסעדת הערפדים או במסעדת השירותים? הזאת. תכתיבו בתגובות. איך אפשר לעשות צלילה ולאכול בו זמני? פשוט וקל, אתם יכולים ללכת לאיטה רסטורנט שנמצא במלדיבים. כן, צריך כמובן להגיע לשם והטיסה תיקח לכם כמה שעות, אבל זאת המסעדה הכי יפה בעולם. לפחות זה מה שכתבו בניו יורק דיילי ניוז בשנת 2014. ולא סתם, כי המסעדה הזאת נמצאת מתחת למים. כן, בעומק של 5 מטר. ואני מבטיחה שיהיה לכם ממש קשה להתרכז, כי שם תוכלו לשבת
ללכת ולהסתכל על הדגים, על הסקטים שיבואו להגיד לכם שלום. יש למישהו מושג למה הם כל הזמן מחייכים? זה כמו לשבת בתוך אקווריום ענק, ממש מעניין. וגם תהיו מוכנים במחירים, כי ארוחה שם תעלה לכם לפחות $250. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, תכתבו בתגובות איזו מסעדה אהבתם הכי הרבה, איפה הייתם רוצים לאכול? וכמובן, אם אתם רוצים שיעשה עוד פרק, תכתבו על זה. וגם שימו לייקים, תצפו בסרטונים האלו, ונפגש בסרטון הבא. ביי!